ما את ידעת שהם באים? חיי הלב החדש. חיי. שיט, לא, אני לא הבאתי, אני אלך להביא מהקיוסק. יש לך... יש לך פותחן? אין לך פותחן. זאתי תבוא לבחורה, הרומה היא לא תקלוט כלום. זה לסבית? תתחיל. אז... האמת שבאנו לבקש מפיות. כן. יאללה. יאללה. כן. מה את מדברת? אני לימדתי אותה כל מה שהיא יודעת. בדיוק בגלל זה אני מודדת בשבילה. ריח סיגריה? לא, לא. מה פתאום אני מעשנת פסיבית שנים. יש סיכוי ואולי תהיינו בסטרייטים בכלל?